per un gol. בתחילת עונה 97-98 החליטה מכבי פתח תקווה שבנוסף לסט הכחול לבן שלה יהיה לה גם סט תלבושות ירוק לבן. ההחלטה הזו הובילה לכך שההתאחדות לכדורגל דרשה ממכבי חיפה להכין סט אחד שאינו על טהרת הירוק לבן, וכך נולדה חולצת הפסים כחול שחור, ממש חולצת הנר אזורי של אינטר מאיטליה. המשחק היחיד בו מכבי חיפה השתמשה בחולצת הנר אזורי היה משחק מלא משמעות. הכיסא של מנג'ר הקבוצה דאז גיורא שפיגל התנדנד מאוד, והירוקים של חיפה, הנר אזורי של חיפה, ערכו את הירוקים של הפועל כפר סבא. המשחק ההוא הסתיים במפח נפש גדול מאוד. עדיין וושינגטון, עדיין וושינגטון, ועכשיו בום! 4-0 להפועל כפר סבא. מכבי הובסה 4-0 בבית, והכיסא המתנדנד של שפיגל נשבר לחלוטין. המנג'ר הירוק פוטר בסיומה של התבוסה ההיא, ואיתו הופסנה לנצח גם תלבושת הנר הזורי.